מה זה מלווה מלכה? מה צריך לעשות? מלווה מלכה מדבר על סעודת מוצאי שבת. הרי השבת, כשאנחנו מקבלים את פניה, אומרים בואי בשלום עטרת בעלה, ומסיימים בואי כלה שבת מלכתה. המלכה, היא המלכה. ואגב, זה דבר חשוב שאולי אני אזכיר כעת. הרי אנחנו מדברים תמיד על כך שיום ראשון של השבוע, המשכו זה יום רביעי. מכיוון שביום ראשון נברא האור, והמשכו, הבן זוג שלו, יום רביעי שניטלו המאורות ברכי השמיים. ביום השני יש את ההפרדה של השמיים, שמפרידים בין מים למעלה ומים למטה. ביום החמישי, העופות שמרחפים באוויר, והחיות, חיות המים. ביום השלישי, הארץ נראית, וביום השישי, בן זוג זה יום שישי, שביום השישי... אז האדם וחיות הארץ הם אלה שעולים. באה שבת לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ולי אין בן זוג, mm -hmm. מה יהיה איתי? אמר לה הקדוש ברוך הוא, עם ישראל זה בן הזוג שלך. והיות שכך, אז זה מלמד אותנו דבר חשוב, שכשאנחנו מקבלים בואי כלה, אומרים לה שבת מלכתה. כלומר, אם אדם יתייחס לאשתו כמלכה, mm -hmm. אז אני חושב שאפשר יהיה באמת להגיד, לך דודי לקראת כלה, בשמחה. בפני שבת נקבלה. אז כמו שמקבלים את השבת בכניסתה, וההלכה מדברת על כך שמצווה, כשמלך מגיע, אתה מקבל אותו בכניסתו וביציאתו. אז כמו שישנה סעודה, קידוש וסעודה, בכניסתה של השבת, כך גם צריך להיות. ביציאתה של השבת ישנה הבדלה, mm -hmm. שהיא, לפי חלק מהדעות, חובה מן התורה בדיוק כמו קידוש, ויש את המצווה של סעודה. והסעודה הזאת היא מלווה מלכה, אני מלווה את המלכה ביציאתה. זו סעודה חשובה מאוד. סעודה חשובה. כמו סעודות שבת, אני אומר שהיא חשובה לא כדי להמעיט מסעודות השבת, שהן עוד חובה מוקדמת יותר, אבל הסעודה הזאת של מוצאי שבת, ראוי מאוד להשתדל, גם בשבתות הקיץ שתבואנה לקראתנו, להשתדל ליטול ידיים לסעודת מלווה מלכה. לא צריכים... לה... לשבת בכמות גדולה, אבל זו סעודה שתיקן דוד המלך, זו סעודה שאנחנו מזכירים בה את אליהו הנביא, ולכן תשתדלו ליטול ידיים, לומר דה היא, זוהי, סעודתה, סעודה דה דוד מלכה משיחה, שדוד מלך המשיח, שאנחנו מצפים שאחרי השבת, זהו זמן שמזמינים את אליהו לבוא ולבשר לנו גאולה, כאשר הנשמה יתרה עזבה אותנו. אחרי שהייתה בשבת, ועכשיו זה הזמן שמשיח ראוי, נכון וצריך שיגיע בשבוע הבא לקראתנו, כאשר שסעודת מלווה מלכה, סעודה ראויה, יש בה סידורים פיוטים, מזכירים ענייני גאולה, מדברים על אליהו הנביא, ומומלץ מאוד להקפיד עליה, לא מפסידים.